завтра, е? פה בקונסרבטוריון יש לי זכות אדירה לעבוד עם שני הדברים הכי יפים שיש בעולם הזה, שזה מוזיקה וילדים. אני מרגישה שאנחנו בעצם מעניקים להם את המוזיקה כהשראה לחיים, מקור של כוח שכל הזמן דוחף אותם לכוון יותר גבוה ויותר גבוה, ובעיניי זו מתנה גדולה, זו מתנה שמשנה חיים. השנה חגגנו 43 שנה שהקונסרבטוריון הזה קיים. יש לנו כמעט 700 תלמידים שלומדים בקונסרבטוריון. זה עולם כל כך מופלא, עם כל כך הרבה הרכבים ותזמורות ושירוי תיאוריה. יש לנו יותר מ-100 מורים שמלמדים פה. מורים באמת מהטובים ביותר בארץ מגיעים לפה ומעניקים לילדים את המתנה הזאת של חינוך מוזיקלי ברמה הכי גבוהה שיש. כל אחד מילדים מגיע מרקע כל כך שונה, והמקום הזה והמוזיקה ממש מחברת אותם, עושה אותם ביחד. אני נכנס מהשער של הקונסרבטוריון, דבר ראשון שאני מרגיש זה בית. זה ממש כמו הבית השני שלי, אני פה יותר מאשר בבית המקורי שלי, וכאן גדלתי, אפשר לומר. רונית היא כמו אמא שלי, אני דאגה לי כל כך הרבה בחיים, בזכותה לא הייתי מגיעה לאן שאני היום. יחד שלנו, האהבה, המוזיקה, ההקשבה שלנו בקונסרבטוריון, זה מה שהופך אותנו למשפחה. וזכיתי לראות כל כך הרבה ילדים, כמו נאור, גם אחרים, שהמשפחה הזאת שינתה להם את החיים. אנחנו עושים כל מה שניתן על מנת לפתוח את הדלת של הקונסרבטוריון לכל ילד וילדה. כאן בא לידי ביטוי הפסיפס האנושי הנדיר של העיר ירושלים. ילדים יהודים, ילדים ערבים, ילדים מהקהילה האתיופית, ילדים עם צרכים מיוחדים, כולם עושים מוזיקה יחד. והיחד הזה זה הדבר הכי מרגש ומיוחד שיש. הגעתי בגיל 11 לקונסרבטוריון. היום אני כבר בצבא, אני משרתת כמוזיקאית מצטיינת, ויומיים בשבוע אני מגיעה לכאן אחר הצהריים להיות חונכת של עדן. אתה נכנס לפה ואתה רוצה להיות פה, ואתה מרגיש שרוצים שתהיה פה. ויש איזה מין חום כזה שמוקרן מכולם, מכל התלמידים האחרים והמורים, וזה פשוט מדהים. זה לדעת שיש לי מקום תמיד לחזור אליו. ממש כמו משפחה שנייה. אני לא צריך לבוא בשביל לנגן, אני יכול לבקר חברים פה, כי כל הדברים שאני אוהב ועושה הם פה. השתתפנו בתחרות בינלאומית בווינה, הופענו באולם הכי מדהים שיש בעולם, והתחרנו נגד המון תזמורות מכל העולם, והיינו התזמורת היחידה מישראל. משהו שאי אפשר לחלום אותו. וזכינו במקום ראשון, אז זה היה מין גאווה ענקית של העבודה משתלמת. אנחנו מאוד גאים בתלמידים שלנו. בזכות המורים שלהם הם מגיעים להישגים יוצאים מן הכלל.
הם משתתפים בתחרויות בינלאומיות, זוכים בפרסים ראשונים, נמנים על הנגנים הטובים ביותר בארץ. השילוב של ילדים עם צרכים מיוחדים בקונסרבטוריון זה חלק כל כך מהותי מהעשייה שלנו. לראות את הילדים עם צרכים מיוחדים עושים מוזיקה יחד עם ילדים מהמחלקות הרגילות זה רגע כל כך מיוחד. אני מרגישה שהם חלק בלתי נפרד מהקהילה שלנו. זה באמת כל כך מרגש להוליך ילד במסע מוזיקלי, אישי, אנושי. אני מרגישה שזו זכות, זה כמו ללוות פרחים שפורחים. אתה רואה אותם גדלים, אתה עובר איתם את המסע הזה, שהרבה פעמים זה מסע מאוד מאוד קשה, המון מכשולים בדרך, המון אתגרים, אבל זה כיף, כי אני מרגישה שאנחנו מצליחים פה בקונסרבטוריון הסדנה לעשות איתם את הדרך הזאת בצורה שהיא תומכת, עם הרבה מאוד אהבה. הקונסרבטוריון שלנו לא היה יכול להתקיים, בלי התמיכה, החברות, האהבה שאנחנו מקבלים מכל כך הרבה אנשים. אנשים שיודעים ומבינים איזו מתנה זאת המוזיקה, וכמה שהיא יכולה לשנות חיים של ילד.